קוראים לי שירי יעקובסון, בעלים בת 18 וחצי מחולון. בחרתי בנושא שוויון הזדמנויות. נושא שלהרבה אנשים נשמע כמו סיסמה. לי היה חשוב לדבר דווקא על נושא זה, כדי להעביר את המסר שמאחורי הכותרת עומדים אנשים כמוני וכמוך, שעם קצת עזרה, החיים שלהם יכולים להשתנות מקצה לקצה. היעדר שוויון ההזדמנויות נמצא כל הזמן בכותרות, כמעט בכל התחומים, אבל אני הייתי רוצה להתמקד בעיקר בילדים. ילדים נולדים לתוך מציאות מסוימת, ללא יכולת בחירה. לנקודת ההתחלה שלהם יש משמעות קריטית על עתידם. ולכן, ככל שנצמצם את הפערים בנקודת ההתחלה וניתן להם כלים להצליח, כך תיווצר חברה שוויונית יותר בעתיד. בינתיים, תפקידנו כחברה הוא לעזור להם לקבל הזדמנות הוגנת, כדי שיוכלו לבטא את הכישורים שלהם, לממש אותם ולפרוץ לעצמם דרך. ברור לי שיהיה קשה להגיע למצב אידיאלי של שוויון מוחלט, כיוון שהמציאות מורכבת, אבל חשוב להבין שיש ביכולתנו לעשות מאמץ משותף כחברה, בארץ ובעולם, אם רק נבחר לעשות זאת. חשוב עוד יותר שכל אחד מאיתנו יסתכל מסביבו ויעשה מאמץ שעבורו הוא מאמץ קטן, אבל עבור מישהו אחר הוא יכול לשנות את החיים.